כלים בבית לפסח. אז ככה, בואו נתחיל מהגדול לקטן. אנחנו נתחיל מהמקרר. מקרר, רבותיי, מנקים אותו רק בקר. בלה בקר, פולט בקר. לא לשמחה, מרתוע חסן על ממונם של ישראל, זה בל תשחית, אין שום צורך, זה לא חומרה, זה שטות. פשוט לנקות היטב, כמובן להוציא את כל החמץ, והמקרר שלנו כשר לפסח. כנ"ל המקפיא, אותו דבר, אין שום מפרש והבדל ביניהם. תמי ארבע, מים קרים, מים חמים, מן הדין לא צריך שום הכשר, אין בזה שום, שום דבר, שום כלום, אז הכל בסדר. אם יש לנו... טוב, אנחנו נגיע לזה אחר מכן, נעבור הלאה. דיברתי על תמי ארבע בגלל שיש שם מים קרים. נעבור לתנור. התנור, צריך לדעת שאת התנור אנחנו מכשירים רק את התנור עצמו. אין שום אפשרות להכשיר את התבניות, מאחר והתבניות בלעו ביבש, או כדי להכשיר דבר שבלע ביבש צריך ליבון. ליבון זה עם ברנר. ברנר אף אחד לא יעשה, ודאי לא השנה, ואף פעם לא, כי זה יהרוס את התבניות. אתה תפחד לחזור הביתה, כי אשתך לא תן לך להיכנס. אז לכן אין מה להתעסק עם זה, אלא פשוט להשתמש בתבניות חד פעמיות. את התנור עצמו אנחנו נכשיר על ידי שאנחנו נקה אותו היטב אחרי 24 שעות שלא השתמשנו בו. ואם לא נשאר זמן כזה שלא השתמשנו 24 שעות, אפשר לפגום את זה על ידי חומר פוגם, דהיינו חומרים כאלה ואחרים, סבונים, או כל מיני סטנדמוריצים מיניהם, למרות שאני לא ממליץ להשתמש בסטנדמוריץ. סכנה גדולה בדבר, מאוד להיזהר, ואני עכשיו כאן ועכשיו גם אומר שנשמרתם מאוד לנפשותיכם, אחים יקרים, עם כל הניקיון של פסח, להיזהר עם הילדים, עם כל החומרים האלה, לא להשאיר בהישג יד בשום פנים ואופן. ויש אנשים שעושים דבר שהוא ממש פשע, ששמים אקונומיקה בבקבוקים של שתייה, או כל מיני דברים כאלה שהם חומרים מסוכנים בבקבוקים של שתייה, כי נשאר להם, וזה סכנת נפשות, לפעמים אפילו אנשים קדומים יכולים לשתות את זה, וכל שכן ילדים, לא לעשות את הדבר הזה, זה ממש אסור. אז מנקים את התנור היטב, אחרי שהתנור נקי, אנחנו מסיקים אותו, דיינו מדליקים אותו לחום הגבוה ביותר למשך כשעה. הרשת של התנור, שהיא נמצאת בתוך התנור, זו רשת שמניחים עליה את המגש. איך אני אשים את המגש החד פעמי? מה עם הרשת? לשים את הרשת, לנקות אותה היטב ולשים גם אותה בתוך התנור בזמן שאנחנו מפעילים אותו לחום הגבוה למשך כשעה, ולאחר מכן אנחנו נעטוף את הרשת הזו בנייר כסף, והיא ראויה לשים עליה בפסח את התבניות החד פעמיות שלנו. כך התנור שלנו כשר לפסח. כן, מה עוד יש לנו? הקיריים, הגז. כן, החצובות של הגז, שזה למעשה התושבות שעליהם יושבים הסירים, ויש את החצוב, ויש את המבערים עצמם. אותם אנחנו ניקח לנקה היטב, נגרד כל שומן, כל לכלוך, ולאחר מכן אנחנו נשפוך עליהם מים רותחים. מי שיעשה להם הגעלה, טוב מאוד. אבל מן הדין, הוכשרו גם על ידי עירוי מכלי ראשון. עירוי מכלי ראשון פשוט דבר קומקום רותח. הקומקום עצמו שהוא הכלי הראשון, דהיינו שבו רותחו המים, אני שופך את המים הרותחים הללו על החצובה, חצובות ועל המבערים. גם על המשטח עצמו של הגז. המשטח עצמו של הגז אותו דבר. מה עוד יש לנו? אחרי שניקינו את הגז, יש לנו את הפלטה של שבת. פלטה של שבת, ככה. צריך לדעת שפלטה של שבת, אנחנו ניקח אותה, נשטוף אותה היטב, ננקה אותה היטב, אותו דבר, ננקה אותה טוב, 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 נשפשף, שלא יישאר עליה שום ממשות של חמץ כמובן. לאחר מכן, נדליק את הפלטה למשך של זמן שהיא תהיה רותחת. אחרי שהיא רותחת, נעמיד אותה באלכסון, כמובן להיזהר לא להיקוות, נעמיד אותה באלכסון. ולאחר מכן נשפוך עליה עירוי עוד פעם מקומקום מים רותחים על הפלטה איך שהיא באלכסון שלא ייכנס מים חלילה למקומות של החשמל. ודאי שהיא מנותקת מהחשמל שאנחנו שופכים מים, כן, כמובן. נותנים לה להתייבש והפלטה כשרה לפסח. אבל אם אדם למעשה משתמש בפלטה במשך השנה גם שם עליה לחם במשך השנה באופן רצוף, אז מצב כזה מן הראוי וצריך לעטוף את הפלטה בנייר כסף, ולאחר מכן אנחנו נשים על הפלטה אך ורק סירים. לא לחמם על הפלטה מצות ולא דברים כאלה. ומי שרוצה, יצטרך לשים על הנייר כסף עוד תחתית, עוד איזה מגש אלומיניום, כדי לחמם את זה עליו. לא ישירות על הנייר כסף. מה יש לנו עוד? אנחנו נעבור למדיח הכלים. מדיח הכלים, אחים יקרים, מנקים אותו היטב,
מפעילים אותו עם חומר פוגם פעם אחת, פעולה אחת על החום שלו, וגמרנו, וכך הוכשר לפסח. השי של המטבח והכיורים, אנחנו נרקה אותם היטב, נשטוף אותם היטב היטב, עם קצת אקונומיקה או חומר כזה או אחר, חומר פוגם, לאחר מכן עירוי של מים רותחים מכלי ראשונות במקומקום רותח, שופכים על השיש ועל הכיורים. הרב כתב שטוב לשפוך בכיור 3 פעמים את המים הרותחים, כך כתב הרב, יפה מאוד, כך צריך לעשות. לא צריך לשים על השיש נייר כסף, הרב כתב, וכל הפוסקים כתבו של הספרדים זה חומרה יתרה, ואין בזה צורך, סתם. אין צורך, בלגן, חותכים את הידיים, זה נייר רבה. לא צריך, פשוט לא צריך. אפשר להשתמש בשיש כך, כמו שהוא, סך הכל אנחנו לא אוכלים בשיש, לא כלום, לא לורחים עליו בצק, הכל בסדר. מה יש לנו עוד? מיקסר. אנשים שואלים מה הדין של מיקסר, אז את המיקסר צריך לדעת. שבמיקסר מה שיש בעיה, בתוך המנוע שלו מצטבר המון קמח. צריך, אם אפשר, יש לו כזה כפתור שהוא נפתח בצדדים, לשאוב את הכל היטב היטב ממש לנקות. לסגור, אם זה מיקסר שמערבבים בו מקציפים עוגות, מקציפים ביצים, אז אנחנו, הוא שתשמיש לו רק בקר, הוא בסך הכל מערבל, שוטפים טוב טוב עם מים ושוטפים עם סבון, מנקים, וכך הוא הוכשר לפסח. אם יש לנו מעבד מזון, או מטחינה של בשר, מטחינה של בשר מורכבת מחלקים כאלה. למעשה, יש לה את בית הקיבול, שלשם נכנס הבשר, הבצל, כל מה שאנחנו שמים, לחם, ויש חילזון, בסוף החילזון ישנו כמו X, שזה למעשה הסכין, ובסוף יש את הרשת הנקובה שדרכה יוצא, דרך הרשת יוצא לנו כמו חלזונות, יוצאים לנו ככה בצורה כזאת לתוך הגיגית, הסלסלה, אותו קערה שאנחנו שמים. אז ככה, המכונת בשר צריך לשטוף אותה היטב ולהראות עליה מים רותחים מכלי ראשון. אחר כך גם החילזון אותו דבר וגם הסכין. אבל את העיגול הזה שהוא מנוקב, שיש בו חורים חורים שדרכו יוצא הבשר בצורה של כמו חילזונות, אותו אנחנו ניקח, נשטוף וננקה היטב ונשים אותו אחרי זה על הלהבה של הגז כדי שישרוף כל שריט של לכלוך של חמץ. נשאיר אותו ככה למשך כ5 דקות, לאחר מכן הוא הוכשר לפסח. אם יש לנו בלנדר, ובבלנדר הזה טוחנים רק מזון לתינוקות, הרבה שואלות אמהות, ובסך הכל יש שם בסך הכל כל השנה רק ואך ורק פירות או ירקות, והם לא מכניסים בפנים שום חמץ, רק לשטוף. כן? יש כאלה ששמים בפנים גם ביסקוויטים, אבל עדיין זה בקר. אז לשטוף טוב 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 גם את הסכין ואת כל מה שמסביב, היטב היטב, ולמעשה בכך זה אושר לפסח. אבל אם רגילים להשתמש בזה בחומרים חריפים וכו', כאן כבר צריך לעשות לזה הגעלה, כן? לסכין עצמה צריך לעשות ודאי הגעלה וגם לבית קיבול. מה יש לנו עוד? אנחנו צריכים לדבר על כלי זכוכית. אנחנו הספרדים הכי יקרים כלי זכוכית, לנו מותר בפסח להשתמש בהם בלי שום הכשר, רק לשטוף אותם ודאי, כי כלי זכוכית אינו בולע ואינו פולט לדעת הספרדים, זה קיצוני. אצל האשכנזים זה בדיוק הפוך, אצל האשכנזים אין הכשר לכלי זכוכית, הם דנים אותו כמו חרס, ולכן אצלם אין לו הכשר בכלל, אפילו הגעלה לא תעזור, ולכן אנחנו הספרדים בוודאי, אפילו כלי פיירקס שמבשלים בהם על הגז, וזכוכית שמבשל מחוסמת שמבשלים איתה על הגז, אפשר להשתמש בה בפסח בלי שום הכשר, סך הכל רק לשטוף וגמרנו. כן, מה יש לנו עוד? סכום. סכינים, כפיות, בואו נלך על כפיות, כפות, מזלגות, אז הם, אנחנו משתמשים בהם תמיד בכלי שני, אפילו שלפעמים משתמשים בהם בכלי ראשון שמערבבים על הגז, זה לא מעניין, כי יש לנו כלל כפי רוב תשמישו של כלי, אנחנו הולכים כך הכשרו, ולכן זה לא מעניין. בדרך כלל משתמשים בכף בכלי שני, ולכן הכף הזו, אנחנו צריכים לעשות לה הכשר על ידי כלי שני, דהיינו, לוקחים את הכף, את הכפות, את המזלגות, ואפשר למלות מים מהקומקום בתוך קערה, לזרוק את כל הכפות והמזלגות בפנים, והכל הוכשר למעשה לפסח. סכינים קצת יותר בעייתיים. אם זה סכינים ביתיים שמשתמשים בהם רק למריחה בשולחן, ואתם יודעים, בשולחן כדי לחתוך איתם את הבשר הרותח וכו',
אז הבשר הזה גם כן, לנו הספרדים לכל הפחות זה נקרא בשר, הוא נקרא כלי שני, הוא כבר בכלי שני, אז אותו דבר זה הכשר שלהם. אבל אם יש לנו סכינים שבבית שאנחנו משתמשים בהם לחיתוך, כל מיני חמץ רותח וכו', סכינים גדולים כאלה ואחרים, אז אם חתכו בו חמץ רותח, הסכין הזאת צריך להיות לה הגעלה, אבל מרן כתב שעדיף לקנות סכין כשרה חדשה לפסח. זה לגבי סכינים. עכשיו, אם אנחנו מדברים על סירים. סירים. רגע, בואו נסיים עם הקטע של התנור. דיברנו על תנור, צריכים לזכור גם שיש לנו בבית מנגל. מנגל, הרשת של המנגל, השיפודים של המנגל, אם הם לא חד פעמים, אלא שיפודים רב פעמים, דיינו מברסל, הם בלעו ביבש. והם לא יפלטו אלא על ידי ליבון. ולכן אין לנו ברירה אלא ללבן אותם. אין לך אין איך ללבן, לא להשתמש בשיפודים האלה בפסח. הרשת של המנגל צריכה ליבון, או ליבון זה צריך לעשות עם, כמובן עם ברנר. אין לך איך לעשות ליבון, רשת חדשה צריך למנגל. המנגל עצמו אנחנו צריכים להכשיר אותו על ידי שנמלא אותו גחלים, ננקה אותו היטב וניתן לגחלים לבעור כדי שיכשירו לנו את המנגל עצמו. מיקסר, דיברתי על מיקסר, הסברתי על מיקסר לפני רגע. מיקסר אמרנו שבמיקסר צריך לדעת שמיקסר, מכיוון שהוא מלא אבק של הקמח, צריך מאוד לנקות אותו מבפנים, לנקות אותו מלמעלה, שלא ייפלו פירוע חמץ בשעת העיבוד, וגם הסלילים האלה שמסתובבים שהם רק מקציפים, אז הם בסך הכל עושים אותם תמיד בקר את ההקצפה, אז צריך רק לשטוף אותם היטב והיטב והם קשרים לפסח. מה יש לנו עוד? הקומקום עצמו, קומקום, קומקומת, קומקום חשמלי, או קומקום חשמלי צריך חשש שאולי ניפו קמח נכנס בפנים, להרתיח פעם אחת, לשפוך את המים וגמרנו. אם יש לנו קומקום של שבת, שזה הקומקום הגדול, המרחם של שבת הגדול, אז ככה, אם כל השנה אנחנו משתמשים בו נטו רק למים רותחים ולוקחים רק ולא שמים ולא מניחים על גביו בורקסים, פיתות לחמם על מכסה שלו, ממילא הדין הוא שאנחנו לא צריכים לעשות לו שום הכשר כי אין שם חמץ, איזה חמץ יש במים. אבל אם אנשים שמו על המכסה של המיחם פיתות לחמם או בורקסים או לחמים ודברים כאלה, צריך לדעת שהמיחם עצמו המכסה בלה חמץ וטפטף מים לתוך הקומקום מחם מחם והמחם בלה. במצב כזה צריך להרתיח את המחם ולעשות לו הגעלה. איך נעשה הגעלה למחם? אנחנו צריכים לתת לו מים עד למעלה, רתיחה, לזרוק איזה מזלג פנימה, מזלג שחם, לזרוק אותו פנימה שהמים יגלשו על, על, על הקצוות החיצוניות של המחם, ובכך הוכשר לפסח. אבל המכסה עצמו, יש כאלה שרוצים לומר שאין לו הכשר מכיוון שהוא בלה ביבש, אבל הרבה פוסקים חלקו על זה ואמרו מכיוון שכל הזמן יש שם רטיבות, זה לא נקרא ביבש, ולכן אפשר לעשות גם לו הגעלה. הדין הוא שאפשר לעשות גם למכסה הגעלה וגם הוא יהיה כשר. הגעלה אני אומר, הגעלה זאת אומרת בתוך מים בכלי ראשון, לא עירוי אלא הגעלה. זה לגבי העניין הזה שהמחם. אם אדם רוצה לקחת אבקת לימון, מה שנקרא, כן, זה אבקת לימון ששמים אותה בשביל להוריד אבנית מהקומקום, אני מבין שהשאלה, צריך לדעת שבזה יש בעיות של חמץ, צריך שזה יהיה קשר לפסח. או לקנות חומר שהוא מסיר אבנית, החומר הזה ודאי שאין בו שום בעיה, כי הוא לא ראוי לשום מאכל כלב, הוא לא כלום, ואכן אפשר להרתיח עם זה כדי להסיר אבנית. מה עוד יש לנו? על זה דיברנו, על זה דיברנו. אוקיי, אם תהיינה עוד שאלות, מיקרוגל וטוסטר אובן. אז מיקרוגל מומלץ לכל עם ישראל, היהודים הצדיקים, לא להשתמש בפסח אם אין לכם של פסח. ואם יש, ובכל זאת האישה לוחצת ורוצה, אז יש לנו שיטה איך להכשיר אותו. קודם כל צריך לדעת שיש שני סוגי מיקרוגלים. מיקרוגל עם גופי השחמה ובלי גופי השחמה. אם זה עם גופי השחמה אין לנו בעיה בכלל, יש לו דין כמו של טוסטר אובן, כמו של תנור. מנקים אותו היטב, מפעילים את גופי השחמה על החום הגבוה ביותר, ואז הוא קשר לפסח. כמובן גם פה התבניות לא להשתמש בהם, אלא צריך להשתמש בתבניות מיוחדות לפסח. מיקרוגל רגיל, בלי גופי השחמה, אז כתבו הפוסקים שיש בזה בכלל מחלוקת, אם עוזר לו בכלל, מה אפשר לעשות איתו, מה הדין שלו. לכן, מה שצריך לעשות זה לנקות אותו היטב,
לאחר מכן לקחת אמה, מים עם אמה, לשים אותם בתוך המיקרוגל, להפעיל אותו על החום הגבוה ביותר למשך כמה דקות, ואז מה שקורה, כל העדים נכנסים בדפנות, ואם נשאר שם איזה משהו, אז הוא נפגם והכל בסדר. אבל עוד פעם אני ממליץ, מי שיכול לו להשתמש במיקרוגל של חמץ בפסח, ודאי שזה עדיף. אנחנו ממשיכים. טוסטר אובן, אמרתי שזה דינור בדיוק כמו שהסברנו על התנור. אין שום הבדל בין טוסטר אובן לבין תנור. טוסטר אובן למעשה זה תנור קטן. בתבניות לא משתמשים. וברשת, כמו שאמרתי, בדיוק בתנור, אפשר להכשיר אותו ביחד עם התנור עצמו, לנקות אותו היטב. בשעה שהתנור דולק, הטוסטר אובן דולק על הרשת, על החום הגבוה ביותר למשך כשעה, אנחנו נשאיר את הרשת בפנים, ולאחר מכן נעטוף אותה בנייר כסף, וכך אפשר יהיה להניח שם תבניות חד פעמיות.